שלום חברים, נשאלתי האם אני שומר שבת. כשאני בודק מה זה שמירת שבת, לא תבערו אש בכל משותיכם ביום השבת. זה הציווי העיקרי שכתוב במפורש בחומש. אוקיי, כל יתר הדברים של עבוד מלאכות המשכן וכל זה, זה חכמים הוסיפו. אבל הציווי העיקרי, לא תבערו אש בכל משותיכם ביום השבת. האם אני שומר את הדבר הזה? אז אני רוצה להגיד לכם שמצאתי היגיון לא להעביר אש אף פעם, לא רק יום אחד בשבוע, אלא אף פעם, ולכן אני לא מעביר אש אף פעם. מה אני עושה לגבי אכילה? אכילה, אם הייתי מצליח לאכול רק פירות, יש אנשים שמצליחים לאכול רק פירות, וטוב להם. אני לא מצליח לאכול רק פירות, חסר לי תירס, שהוא בעצם נותן לי את החלבונים, התירס שיש פה באיכות גבוהה, ולכן בלית ברירה אני אוכל קטניות. חומוס, שווית ואורז. אני מצאתי שהשלושה האלה נותנים לי כל אחד את שלו, מה שהגוף שלי צריך, מהבחינה הזאת של החלבונים. וזה מבושל. אז איך אני אוכל את זה? בקיריים חשמליות. אוקיי? וגם את זה אני נותן לאמא שלי. היא מכינה לי את האוכל. אבל אז את הבישולים בפועל אמא שלי עושה. וזהו. אז יתר המלאכות, כמו לא לחתוך נייר טואלט בשבת וכל זה, אני לא משתמש בנייר טואלט אף פעם. ביתר המלאכות אני מפעיל שיקול דעת איך להיות הכי פחות גרוע שאפשר, כי אני לא רוצה רק יום אחד בשבוע, אני רוצה להיות כל החיים. אז אם אני כל החיים לא אשתמש בפלאפון, מה יהיו ההשלכות של זה? האם אני אשתמש בפלאפון, אז לאיזה סיבות אני אשתמש בפלאפון? כל היום משחק באינטרנט, משחק פורטנייט, משחק במשחקים, מה זה ייתן לי? האם זה מאשר את הידע שלי? האם זה תורם לאנושות? אתם מבינים? אז אני מפעיל את כל השיקול הדעת הזה, ואז אני אומר, אוקיי, אני משתמש במדיה תקשורתית על מנת ללמוד ועל מנת ללמד, על מנת להוות מקור להשראה, כדי לגרום לעולם טוב יותר. וככה בעצם אני עושה בכל דבר, להיות הכי פחות גרוע שאפשר. אז השמירת שבת שלי זה בגישה שלי, שהיא אומרת, תחפש היגיון מאחורי מה שאתה עושה, אל תעשה דברים סתם כי אמרו, ו... אם אומרים לך לא לתפור, נשמע לי הגיוני, זה עבודה סיזיפית. אבל מה, אני אלך ערום בלי בגדים? יש יתושים, יש שריטות, יש מזג חיצוני, חם מדי, קר מדי, כל מיני דברים כאלו, אז בלית ברירה אני נאלץ להשתמש במכונות, לתמוך במכונות, אני משלם עליהם כסף, תומך במכונות שמכינות את הבגדים האלה, וככה אני מפעיל שיקול דעת על סמך חוקים, חוקי טבע שהבורא קבע בעולם, בורים קבעו בעולם חוקי טבע, שמהם אני יכול להבין מה טוב ומה רע ביחס למצב נתון, מה הכי פחות גרוע. אז אני מקווה שעניתי לכם לשאלה. השמירת שבת שלי זה לא לחפש בספר הלכות מה ההלכה אומרת לגבי כל דבר ודבר, אלא לחפש מה היגיון אומר, מה היגיון שהבורא טבע בעולם, זה לא היגיון שלי ספציפית, זה היגיון שכל אחד יכול להזדהות איתו, ללמוד מחוקים מה כואב, מה לא כואב, מה סיזיפי, מה לא סיזיפי, מה משעמם, מה יותר גרוע ממה, להפעיל שיקול דעת על מנת לקיים תורת חיים שאפשר לחיות בה, אוקיי? לחיות בטוב, בהיגיון, בשיקול דעת. אז אני לא מעביר אש אף פעם, לא רק יום אחד בשבוע, וכל דבר שאני יכול לא להשתמש בנייר טואלט, אני לא משתמש אף פעם בנייר טואלט, אוקיי? החשיבה שלי היא חשיבה הרבה יותר רחבה, הרבה יותר מושכלת. מה שטוב ואני יכול ליישם אותו, אני אעשה אותו כל יום, ולא רק יום אחד בשבוע. עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.